שלום. במפגש הפעם נעסוק באחת השאלות היסודיות ביותר בדרך לכל התקדמות רוחנית. איך אנחנו אמורים להרגיש לגבי הכישלונות שלנו? נראה שתי דרכים אפשריות, שבכל אחת מהן יש חיסרון. מהי ההצעה המקורית מאוד, יש לומר, שמציע לנו האדמו"ר הזקן בספר התניא. נניח שהבטחתי לעצמי להיות יהודי טוב יותר, אדם טוב יותר, הורה טוב יותר, בן זוג טוב יותר, ונכשלתי. לפעמים אנחנו נכשלים בחיים, והשאלה היא איך אנחנו צריכים להתייחס לכישלון. דרך אחת היא לומר לעצמי, איך נכשלת טיפש? להלקות את עצמי בדברי מוסר ותוכחה, להסביר לעצמי כמה הייתי לא בסדר, וכמה אני חייב להשתנות ולתקן את דרכיי. מצד אחד, זה מתבקש. אם אני לא אסתכל אחורה, אגלה מה היה לא בסדר, אבין את הטעות שלי, אני לא אוכל להשתפר, אני לא אוכל לתקן. הבעיה היא שהגישה הזאת לא תמיד מועילה לנו להמשיך ולהתקדם. יש בעיה. דרך כלל תחושה של חוסר ערך, תחושה שאני לא יוצלח, היא הדרך הבטוחה לכישלון נוסף, ומה שקורה זה שבעצם אנחנו נכנסים לתוך מעגל של כישלונות. זה כמו אותו אדם שפצח בדיאטה, אבל לא הצליח להתאפק ואכל חפיסת שוקולד. עכשיו הוא מרגיש כל כך רע עם עצמו, כל כך נורא, שהוא מפצה על הרגשות הלא נעימים בחפיסת שוקולד נוספת. האלטרנטיבה היא לא להסתכל אחורה, לשים איקס על העבר, להגיד מה שהיה היה, אני מסתכל רק קדימה. נכשלתי, לא נורא, הכל שייך לעבר. מעכשיו הלאה הכל יהיה בסדר. זה כמו אותו אדם שהתעורר מאוחר בבוקר ואיחר לעבודה, אבל אמר לעצמו, מה שהיה היה. הגיע לעבודה שמח וטוב לב. שוב למחרת הוא קם מאוחר. הוא לא מסתכל אחורה. מה שעבר עבר, הוא מגיע לעבודה שמח וטוב לב. וכך קם למחרת. ביום הרביעי הוא כצפוי פוטר מהעבודה. ואז הוא ישב בבית, ופתאום היה לו זמן, הרבה זמן, להסתכל אחורה ולחשוב, אולי בכל זאת משהו היה לא בסדר. כמו שאנחנו רואים, החיסרון בגישה הזאת, בלי להתייחס לבעיה, בלי להבין את חומרת הבעיה, אי אפשר לתקן. אז מה הפתרון? כמו שאמרנו, האדמו"ר הזקן מציע פתרון מקורי מאוד. הפתרון הוא לקבוע תור. זאת אומרת, לאורך היום, מה שאמור להניע אותנו, זאת לא תחושה של כישלון. מה שמניע אותנו לעבוד ולפעול ולעשות, אנחנו צריכים שמחה, אנחנו צריכים זריזות, אנחנו צריכים אנרגטיות, לא רגשות אשמה. אם נכשלתי, אני צריך לומר לעצמי, היום בערב, בשעה 8, אני אשב עם עצמי בבית, ואני אקדיש זמן לחשוב על כל מה שהיה לא בסדר. לאורך היום, כל עוד אני בתוך הפעילות והעשייה, תחושה של כישלון רק תחליש אותי, תקשה עליי, ותטעת אותי ותפגע בי. וכשיגיע התור בשעה 8, אז אני אשב ביני לבין עצמי ואחשוב על מה שצריך תיקון. ואז מותר לי לכמה דקות להרגיש קצת רע וקצת מבויש, כדי להבין את חומרת הדבר שהיה לא בסדר, וכמו שראינו, זה הכרחי לצורך התיקון. אבל רק בשעה 8. פה צריך לשים לב, לתור יש התחלה ויש לו גם סוף. ישבתי, חשבתי, הגעתי למסקנות, הסתיים התור, ועכשיו אני שוב עם הפנים רק קדימה.
בואו נקרא את הדברים בלשונו של האדמו"ר הזקן. צריך האדם להגיד לעצמו, כותב האדמו"ר הזקן, כי אין הזמן גרמה כעת, עכשיו זה לא הזמן המתאים לעצבות אמיתית, אפילו לדאגת אבונות חמורים. לא, לאורך היום לא הזמן לטפל באבונות, בכישלונות ובבעיות. רק לזאת צריך קביעות עיתים ושעת הכושר. צריך להקדיש זמן מסוים ורק בו לעסוק בבעיות. וכשהזמן הזה מסתיים, מיד אחר שנשבר ליבו בעיתים הקבועים ההם, אזי יסיר העצב מליבו לגמרי, ויאמין אמונה שלמה כי השם העביר חטאתו ורב לסלוח. כותב האדמו"ר הזקן, יש שעה שבה אנחנו עוסקים במה שלא בסדר, השעה הזאת מסתיימת, אנחנו משאירים את זה מאחור ומסתכלים קדימה. לקבוע תור, לטפל בבעיה, להשאיר את זה מאחורינו, להתקדם הלאה.